שלום לכל הצופים. היה פעם אדם שנסע ברכבת. נסע ברכבת קילומטרים. אחר שהוא ירד מהרכבת, הלך לקרון הראשון, וככה אמר לנהג, תודה רבה על מה שעשית. הנהג פתח עיניים גדולות, אמר, כל כך הרבה שנים אני נהג רכבת. מעולם אף אחד לא בא ואמר לי, תודה רבה. באמת, איזה אדם נעצר, איזה אדם טוב. נחשוב קצת על הסיפור הזה, יש בזה צדדים לכאן ולכאן. בעצם האדם הזה הרגיש שהנהג רכבת עשה לו טובה, והוא הלך ואמר, אני מודה לך, תודה רבה על מה שעשית. אבל אם נחשוב על זה לכאורה, מה בעצם הנהג רכבת עשה בשבילו? הוא לקח מאות אנשים ברכבת, הוא מקבל על זה משכורת. הרי פשוט שאם הוא היה מגיע אליו אותו אדם ואומר לנהג רכבת, אולי במחילה תוך תהיה מוכן לקחת אותי לאיזה מקום, עם הרכבת, הוא אמר לו, מה פתאום, אין דרך כדבר. אבל לא, הנהג רכבת לקח את כולם, מקבל את המשכורת, אז מה בעצם הוא עשה בשביל האדם הזה? אפשרות אחת, אפשרות שנייה להגיד, תשמע, בסך הכל הנהג רכבת קם בבוקר, ובא פה לרכבת ולקח אותי, ונזהר מהמכשולות, ונסע ועשה את העבודה כמו שצריך. נכון, אז יש פה עוד מאות אנשים, אבל גם אני נהניתי. נהניתי ממנו. מגיע לו תודה. מגיע לו תודה. יש לנו פה שני צדדים לסיפור הזה. זה יכול להיות גם בנהג אוטובוס, לא רק בנהג רכבת. נסעתי עם נהג אוטובוס, הוא לקח אותי, הוא לקח עוד אנשים, הוא מקבל משכורת. להגיד תודה או לא להגיד תודה, אני חייב, אני צריך להרגיש צורך שקיבלתי משהו, בסך הכל לא קיבלתי כלום. הוא עשה את זה בשביל עצמו, אני נהניתי, אז למה בעצם אני חייב להגיד לו תודה? מצד שני אולי כן, הוא עשה בשבילי את העבודה. האמת היא שאת הפולמוס הזה, הגמרא במסכת ברכות כבר דנה בה. הגמרא אומרת ככה, אורח טוב אומר, כמה טרחות טרח בשבילי בעל הבית. כמה מאמץ, הכין עוגות ולחם ושתייה ובשר, כל זה הוא טרח בשבילי. כל מה שטרח בעל הבית לא טרח אלא בשבילי. ככה אומרת הגמרא, זה אורח טוב. מהו אורח רע? אורח רע אומר, מה טרח בעל הבית בשבילי? מה כבר אכלתי? כוס שתייה אחד, חתיכת לחם, חתיכת בשר. הוא עשה כל מה שטרח בעל הבית, לא טרח אלא בשביל אשתו וילדיו. זה ההבדל בין אורח טוב לאורח רע. ואם נחשוב רגע, בעצם על מה הגמרא מדברת? ממה נפשך? אם בעל הבית טרח, אז למה האורח רע אומר שהוא לא טרח? ואם בעל הבית לא טרח, אז למה האורח טוב כל כך מתרגש כמה הוא טרח בשבילי? אם הוא עשה את זה, האמת היא שהאורח עשה, בעל הבית עשה אותו דבר. הוא השקיע בשביל הבית ובשביל האורח. השאלה איך מסתכלים על זה? יש אורח טוב ויש אורח רע. אורח טוב אומר, כל מה שהוא טרח הוא טרח בשבילי. אורח רע אומר, כל מה שעשה בעל הבית עשה בשבילו, הוא לא עשה בשבילי בכלל. אבל יש פה דבר מעניין. עוד לפני שאנחנו שומעים מה הם אומרים, לאחד קוראים אורח טוב, ולאחד קוראים אורח רע. למה לזה קוראים אורח טוב ולזה קוראים אורח רע? בגלל שהוא מסתכל בצורה כזאת, יש לנו שתי אפשרויות להסתכל. האמת היא שכשנתבונן בסיפור הזה של האורחים האלה, נבין קצת מה זה הכרת הטוב ומה זה כפיות טוב. מה גורם לאדם להכיר טובה? מה גורם לאדם להגיד תודה? מה גורם לאדם להגיד תודה? אז יש כמה גורמים לזה. זה בנפש, זה דקויות בנפש האדם. האפשרות הראשונה להסביר, האדם נולד בעולם הזה, תינוק קטן, הוא לא יכול לעשות שום דבר לבד, והוא מקבל, כל הזמן נותנים לו אוכל, ואחר כך בגדים, ולוקחים אותו מכאן לשם, והוא לא יכול ללכת, ואחר כך הוא מתחיל לגדול קצת, אז מתחילים לעזור לו במה שהוא כבר כן יכול לעשות, וכמובן את האוכל הוא מקבל, ואחר כך לוקחים אותו בעגלה לאיפה שהוא צריך, הכל עושים בשבילו. והוא גודל, עד שהוא פתאום מתחיל קצת להיות יותר מבוגר ויותר גדול, ומתחיל להסתדר קצת יותר לבד, אבל עדיין הוא בעצם ילד קטן, הוא מרגיש, הכל חייבים לי. ילד קטן גודל, הכל חייבים לי. הוא לא מקבל משהו, הוא בוכה. הוא לא שמח עם משהו, הוא צורח. למה? ככה ילד גודל, הכל חייבים לו. הכל חייבים לו.
מתי קורה השינוי? ככל שהוא מתבגר יותר והוא משכיל להבין את החיים, אז הוא לומד בעצם, תערכו בשבילי, השקיעו בשבילי, עשו בשבילי. אני צריך לדעת שיש מישהו שעבד על הדברים האלה, זה לא בא לבד. ככל שהוא יותר חכם, הוא מבין את זה יותר מהר, אז הוא לומד גם להכיר טובה. אדם שנשאר בתפיסת עולם של תינוק, שכל דבר מגיע לו, כל דבר צריך לעשות לו, אז הוא לא לומד להכיר טובה, כי בעצם חייבים לו. למה הוא עשה? כי הוא חייב לי. אז למה אני צריך להגיד תודה? למה אני צריך להכיר טובה? אבל אדם שהתבגר קצת והוא מבין שכל דבר שנעשה בשבילו זה תרחה, זה מאמץ, אדם כזה לומד להכיר טובה, אדם כזה אומר תודה. יש לנו עוד הסתכלות מעניינת. האדם שהוא בעל חסד, האדם שהוא אוהב לתת לשני, האדם שהוא אוהב להעניק משלו לאחר, זה אדם שכשיתנו לו, הוא ישר, רגע, קיבלתי פה טובה ממישהו, אני חייב לשלם על זה, הוא לא רוצה לקבל מתנת חינם, כי הוא אדם שמטיבו לתת, הוא לא אדם שמטיבו לקבל. אדם שמטיבו לתת הוא אדם כזה, שכל דבר שהוא מקבל, הוא לומד להעריך את זה. למה? כי הוא רוצה לשלם, הוא רוצה להחזיר. קיבלתי חסד, קיבלתי הטבה ממישהו. אני צריך להגיד תודה, אני צריך להכיר טובה על מה שקיבלתי. האדם שמטיבו הוא בעל חסד, אדם כזה זה אדם שלומד גם להכיר טובה, אדם כזה זה אדם שמבין שכל דבר שעושים לו, כל דבר שנותנים לו, זה דבר שעבר השקעה, מחשבה, צריך להכיר טובה, צריך להגיד תודה. אבל מצד שני, אדם שהוא אינוכי, אדם שהוא לא רגיל לתת, אדם שהוא רק רגיל לקבל, אז הוא גם אדם שלא יודע להעריך את מה שהוא מקבל. אדם שלא יודע להעריך את מה שהוא מקבל, לא מרגיש צריך להגיד תודה. והדבר הנוסף והאחרון, שהוא בעצם מרכיב מרכזי, למה אנשים לא יודעים להגיד תודה, או שלא מצליחים להגיד תודה, זה האדם הגאוותן. האדם שהוא בעל גאווה, הוא אדם שקשה לו להגיד תודה. אם אני אומר תודה, פירושו של דבר, אני חייב לך. תודה על מה שעשית לי, אני חייב לך, עשית לי טובה. אני אסיר תודה לך, אני באיזשהו מקום חייב לך את התודה הזאת. אני אדם שכל מה ש... הכל הוא מסתדר, הכל יש לו, מה, הוא יגיד תודה למישהו? הוא בעצם מוריד את הכבוד שלו, הוא מוריד את הגאווה שלו, הוא יגיד תודה, זה מוריד מהגאווה. אז מה הוא אומר? מה שהוא עשה זה כלום. אני לא צריך להכיר לו טובה על זה. אבל מצד שני, אדם שהוא ענב, אדם שהוא שפל ברך, אדם שהוא יודע להגיד תודה, זה אדם שמבין, הוא עשה בשבילי, הוא תרח, נכון? אני אומר לו תודה, אני שמח שקיבלתי, אני מכיר לו טובה על כך. זה בעצם ההבדל בין האדם שמכיר טובה ואדם שלא מכיר טובה. אדם שהוא כפוי טובה. אז אם נחזור לדברי הגמרא, מה זה אורח טוב ומה זה אורח רע? אורח טוב זה אורח שיסתכל על הנתינה שלו, על הבית שנתן לו. הוא אומר, הוא נתן לי. אני מעריך את מה שהוא נתן לי. כל מה שהוא עשה, עשה בשבילי, הוא השקיע, הוא תרח. נכון, הוא עשה גם לבני ביתו, הוא עשה גם למשפחה שלו, אבל בעצם הוא תרח גם בשבילי, הוא נתן לי. אז כל נתינה קטנה שהאדם הזה מקבל, הוא בעצם רוצה, הוא מרגיש צורך להחזיר, הוא מרגיש צורך שהוא חייב עליו. אדם כזה זה אורח טוב. אורח טוב לומד להבין כמה הוא קיבל. אבל אורח רע אומר, מה כבר הוא עשה בשבילי? אדם הגאוותן אומר, מה כבר הוא עשה? הוא לא עשה כלום. האדם האנוכי, האדם שכל ימיו רגיל לקבל, הוא עוד לא יפנים שלא הכל מגיע לו. אדם כזה זה אדם שאומר, מה כבר הוא עשה בשבילי? לזה קוראים אורח רע. הגמרא אומרת מסכת ברכות, האדם הזה הוא אורח רע, הוא לא אורח טוב. למה? כי הוא לא יודע להבין שהשקיעו, שיעשו בשבילו, שנתנו לו. אפילו אם לא במיוחד, אבל קיבלת, תגיד תודה, קיבלת, תכיר טובה, תרגיש צורך להחזיר. בתורה אנחנו רואים שהדבר הזה הוא דבר מאוד מאוד הכרחי ויסודי. אדם שלא מכיר טובה הוא אדם שהתורה ממש רואה את זה בעין לא טובה. אנחנו יודעים שמשה רבינו, לפני שהוא נהיה משה רבינו, הוא ברח למדיין כי פרעה רדף אחריו. ואז הקדוש ברוך הוא נגלה אליו בסנה. הקדוש ברוך הוא רצה שהוא יבוא לגאול את עם ישראל, אז הוא נגלה אליו בסנה. ואז הוא אומר לו, משה, משה, אני רוצה שתגאל את עם ישראל. ואז משה אומר לו, תשמע, הקדוש ברוך הוא,
יש לי בעיה, אני צריך לשאול את יתרו. יתרו, שהוא היה חמיב של משה רבינו, הוא הכניס אותו הביתה, הוא הרח אותו הרבה שנים, הוא נתן לו את ביתו לאישה. כתוב בגמרא, כל הפותח פתח לחברו, נפשו חייב לו. אדם שמערך את השני פותח לו, הוא חייב הכרת הטוב עד כדי כך שנפשו הוא חייב לו. אנחנו עוד מעט נראה מאיפה לומדים את זה. אבל משה רבינו אומר לקדוש ברוך הוא, נכון, עם ישראל נענק וסובל במצרים. אתה רוצה שאני אוציא אותם, אבל רגע, אני צריך לשאול את יתרו רשות. אני נהניתי ממנו, התארחתי אצלו. הוא נתן לי כל מה שהיה חסר לי. אני חייב הכרת הטוב, אני לא יכול לעזוב ככה. אני צריך לבקש רשות. כך אומר משה רבינו לקדוש ברוך הוא. אפילו שכל בני ישראל מחכים לצאת משיעבוד מצרים, משה רבינו יש הכרת הטוב. והוא לא נענש על כך. זה היה מובן, זה היה חובתו לעשות את הדבר הזה. ומאיפה אנחנו לומדים שנפשו חייב, אדם שערך את השני, נפשו הוא חייב לו? אז בנביא מסופר שני סיפורים על אליהו הנביא ותלמידו אלישע, שאצל שניהם קרו סיפורים זהים. אליהו הנביא היה צריך להתארח בבית אישה, ובנה של אותה אישה נפטר. ואליהו הנביא מוסר את נפשו. מוסר את נפשו, הולך ומחיה את בן האישה הזאת. אותו דבר אלישע. הגמרא מספרת איך זה היה. הם פשוט נשכבו על הילד, שמו עין על עין, פה על פה, ידיים על ידיים, ואמרו, העיניים שלו לא רואות והעיניים שלי רואות. הידיים שלו לא זזות ושלי זזות. הפה שלו לא נושם והפה שלי נושם. וככה מתפללו מעומק הלב. ותחשבו רגע, מפתח תחיית המתים לא נמסר בידי בשר ודם. אדם, באיזו דרגה שלא יהיה, כמו אליהו הנביא או כמו אלישע שרוצה לחיות מתים, הוא צריך למסור את נפשו פשוטו כמשמעו, ממש למסור את נפשו. ללכת ולנסות להגיע לאלומות העליונים, למקורות הכי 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 מסוכנים לאדם, בשר ודם. ולהשפיע השפעות עצומות שאותו ילד יקום לתחייה, זה דבר נורא והיום. והם הלכו ומסרו את נפשם. למה הם מסרו את נפשם? כי האדם שפותח פתח לחברו, את נפשו הוא חייב לו. הם ערכו את אותם, האישה של, שערכה את אליהו הנביא, והאישה שערכה את אלישע, היא נתנה להם בית להיות בו, היא ערכה אותם יפה, אז הם היו מחויבים הכרת הטוב, עד כדי כך למסור את הנפש. והתורה ממשיכה באותו פרשה, בפרשת שמות, ואומרת שהקדוש ברוך הוא, אומר למשה רבינו, כשהוא ציווה אותו על המכות, מכת דם, מכת צפרדע, מכת קינים, כל המכות האלה משה רבינו נצטווה על ידי שליח. מכת דם הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, קח מקל, לא אתה תיקח את המקל. מי ייקח מקל? אהרון הכהן. ותנו מכה על הים, על הנילוס, והנילוס יהפוך לדם. למה משה רבינו לא יכול לעשות את זה? אומר הקדוש ברוך הוא, אל תהיה כפוי טובה. אתה קיבלת הטבה מהנילוס. הנילוס לא עשה שום דבר. משה רבינו נולד קטן, ואימא שלו פחדה שהמצרים יזרקו אותו לנילוס, אז מה היא עשתה? היא לקחה תיבה קטנה, ושמה את משה רבינו בפנים, ושמה את התיבה בנילוס. התפללה להשם, שהשם יציל אותו. וכך קרה. ירדה ביתי הבת פרו, והצילה, והוציאה את משה רבינו מן הנילוס. אז הנילוס, המקור מים הזה, היה להצלה למשה רבינו. אל תהיה כפוי טובה, אל תיתן מכה למים, אפילו שזה דומם, אל תיתן מכה למים, אל תהיה כפוי טובה. מי יעשה את זה? אהרון הכהן. למה? כי אתה, משה רבינו, קיבלת הטבה מהנילוס. ואותו דבר במכת צפרדע, הציווי היה לתת מכה על היאור, ואומר הקדוש ברוך הוא, אתה לא נותן את המכה על היאור, מי נותן את המכה? אהרון הכהן. ובאופן נפלא אנחנו מוצאים גם במכה השלישית. מכת קינים. היה צריך לתת מכה על הארץ. הארץ עשתה טובה למשה רבינו. היכן? כתוב בחז"ל שמשה רבינו יצא מבית פרעה וראה איש מצרי מכה איש עברי. נותן לו מכות. משה רבינו כל כך הצטער על זה. אז הוא כתוב שהוא הסתכל לדורי דורות לראות אם יצא מאותו מצרי איזשהו דבר טוב. אפילו 10 דורות אחר כך, והוא ראה שלא יוצא כלום. אז הוא הסתכל עליו ו... עשה אותו גל של עצמות, והאדמה מיד קלטה את אותו מצרי וחיסתה אותו, קברה אותו במקום. למה? ששלא יאשימו את משה רבינו. בתורה מסופר שהלכו והלשינו עליו,
אבל האדמה עשתה טובה למשה רבינו. היא בעצם קיבלה לתוכה את אותו מצרי שהוא הרג. אסור להיות כפוי טובה אפילו לאדמה. אפילו לאדמה. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, אתה לא מכה את האדמה, אל תהיה כפוי טובה. להכיר בטוב, פירושו של דבר, להפנים שקיבלנו משהו. להכיר שעשו לנו טובה. להגיד תודה. לא להיות כפוי טובה. אם נחזור לסיפור הראשון שפתחנו בו, אותו אדם שנסע ברכבת, אותו אדם שנסע ברכבת ואמר תודה לנהג, זה כמו האורח טוב. נכון, הנהג עשה טובה להמון אנשים, הוא הסיע עוד הרבה, עוד מאות אנשים הוא הסיע, אבל הוא גם עשה לי טובה, אני קיבלתי ממנו טובה. תגיד תודה, תגיד תודה. אתה קיבלת משהו, אתה לא בעל גאווה, אתה לא אינוכי, אתה לא אדם שמרגיש שכולם חייבים לך. אדם כזה זה אדם שאומר תודה, אדם שמרגיש שהוא קיבל. והתורה חוזרת ואומרת כמה זה חשוב להכיר טובה, כמה זה דבר נבזה לא להכיר טובה. יש עוד דוגמה נפלאה בתורה. התורה אומרת שיש חיוב על אדם שנולד לו בכור של חמור לפדות את הבכור. פדיון פטר חמור, נותנים את השווי, כמה שהתורה אומרת, נותנים שווי של פטר חמור, של החמור הראשון, לכהן. למה? הגמרא שואלת מסכת בחרות, למה? למה דווקא החמור? למה לא עז? למה לא ג'ירפה? למה דווקא החמור? אומרת הגמרא, אתה יודע למה? אנחנו נסביר לך למה. כתוב בחז"ל שכשעם ישראל יצאו ממצרים, אז כל אדם ואדם יצא ממצרים עם לא פחות מ-80 חמורים לובים, מלאים כל טוב. החמור שימש את בני ישראל כשהוא יצא ממצרים. הוא שימש את בני ישראל, הוא עזר להם לצאת ממצרים, הוא סחב להם את המסעות. איך אנחנו נכיר טובה לאותו חמור? על ידי שכשיוולד לו בכור, אנחנו נבדה את הבכור. הוא הופך להיות בשבילנו מצווה. אנחנו נבדה את הבכור של החמור. למה? הכרת הטוב. קיבלת טובה מהחמור. יצאת ממצרים. החמור נסע על גבו מסעות כבידים בשבילך. הכרת הטוב, אומרת לנו התורה, פדיון פטר חמור. תראו כמה נפלא הדבר. אדם שלא מכיר טובה הוא אדם שאין לו ערך עצמי. הוא אדם גאוותן. אנחנו מוצאים עוד יותר. כלבים, הכלבים יצאו ממצרים. מה כתוב? ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. הכלב שותק. הכלב היה בשקט כשבני ישראל יצאו ממצרים. הוא לא עשה כלום. הוא לא עזר ביציאת מצרים. הוא לא סחב להם מסעות. הוא לא עזר לבני ישראל נגד המצרים, אבל הוא שתק. הכלבים שתקו. מה אנחנו חושבים? הם יעברו על זה ככה ולא יקבלו על זה שכר? לא נכיר להם טובה? אומרת לנו הגמרא, הכלבים ששתקו קיבלו שכר. אנחנו מכירים להם טובה. איך אנחנו מכירים להם טובה? כתוב שאדם שיש לו נבלה, לא ישים בפח. לכלב תשליחו נוטו. כתוב בתורה, לכלב. אתה יודע למה לכלב? הוא שתק כשיצאת ממצרים, אפילו שהוא לא עזר, אפילו שהוא בעל חי. הכרת הטוב, תכיר טובה, נכון. הוא לא דיבר, לא בגללך, אבל הוא כיבד את המעמד, הוא לא עזר לך לצאת, אבל הוא כיבד את המעמד, הוא שתק. תכיר טובה. הוא עשה דבר פעוט, אנחנו מכירים טובה. אדם שלומד להכיר טובה, זה אדם שיודע שהוא קיבל, אדם שמרגיש שהוא קיבל. התורה מקפידה על זה מאוד, התורה אומרת כמה זה חשוב. ועל ידי זה אנחנו גם נהיים אנשים יותר מתבוננים. הנה, קיבלנו, ירדתי מאוטובוס, תודה לך, כבוד הנהג, תודה לך, קטר, עזרת לי, הבאת אותי לאיפה שהייתי צריך. להגיד תודה, להגיד תודה. זה דבר כל כך פשוט, אבל כשחושבים עליו, הוא נהיה עוד הרבה יותר פשוט, הוא נהיה מחויב. קיבלת, תגיד תודה. תודה רבה על ההזנה.